בעזרת השם, נעשה ונצליח, היום בסייעתא דשמיא, נלמד שיעור נוסף בדברי רבנו החזוני, שאמונה וביטחון, פרק ד', אנחנו הגענו לאמצע פרק ח'. כותב רבנו החזוני, שבים דקדוק הדין ושמירת השולחן ערוך, הם האמצעים היותר נוחים והיותר מועילים לתיקון המידות בדרך כלל, עוד יוסיפו להיות מזור לכל מידה מושחתה בדרך פרטי. הוא אומר פה, אדם שמדקדק בדין, זה בעצם אחד החידושים המפליאים שהחזון איש מגלה לנו, איך האדם יכול לבוא לעבוד על המידות שלו. אתה תגיד בחוץ, תגיד לי, איך אפשר לעבוד על המידות שלי? אומרים לך, תעשה יוגה, תחשוב מחשבות טובות, אם מישהו מעצבן אותך, תנסה לשמוע בדיחות, תעשה ספורט, תוציא את האמוציות שלך על סק אגרוף, או פשוט תלעג על אלו שבעצם מבזים אותך, כמו שמספרים על אשתו של אפלטון, שהוא היה ישב בבית שלו וחשב כל מיני מחשבות, והתחילה לצרוח עליו, לצרוח עליו, לצרוח עליו, לצרוח עליו. וכשהיא ראתה שהוא לא מגיב, לה היא לקחה כוס מים, שפכה לו על הראש. והוא חייך. שאלו אותו התלמידים, ילמדנו, מורנו, איך יכול להיות שאתה לא מתעצבן? איך אתה לא כועס? אמר להם, ידעתי שאחרי הרעמים יבוא הגשם. זאת אומרת, הוא הכין את עצמו מראש לשפיכה של המים על הראש, לכן זה מה שלא מנע אותו. אבל אם פתאום, במקום זה הייתה שופכת עליו סיר של חמין, זה כבר משהו אחר, זה כבר הפתעה, זה כבר לא משהו רגיל. אז זאת אומרת, הרגילות לבוא ולשנות את המידות, בדרך כלל מה שיש היום לחברה המערבית להציע, זה סוג כזה של תכין את עצמך לזה, אתה יודע, בסדר, אבל מה קורה אם יש פתאום הפתעה, אם אתה לא מוכן? אז זה מה שאומר החזון איש, דקדוק הדין ושמירת השולחן ערוך הם האמצעים היותר נוחים והיותר מועלים לתיקון המידות בדרך כלל. מה זאת אומרת? אתה עכשיו מישהו מעצבן אותך. מישהו שלח לך איזה תגובה מעצבנת, מישהו התקשר אליך, מישהו חירף אותך, מישהו קילל אותך, ירק לך באוזן, דרך לך על הנעל, דרך לך על הראש, או עשה איתך תאונה בכוונה. לא משנה מה. כל האופנים וכל הדברים וכל הסיבות שיש לבוא ולגרום לבן אדם את תכלית הכעס האמיתית. האדם, לפני שהוא כועס, הוא צריך לדעת דבר אחד. אני צריך לבוא ולבדוק, האם לפי השולחן ערוך, כאן אני יכול לבוא ולכעוס או לא? האם לפי השולחן ערוך, האם לפי ההלכה, מותר לי לבוא ולפעול, מותר לי לבוא ולהגיב, או שלא, אתה יודע מה, פה אסור לי לבוא ולפעול, אסור לי לבוא ולהגיב. מה זאת אומרת? זה כמו, למשל אדם, יש לו את המסלול. מסלול. אומרים לו, פני ימינה, תפני ימינה, תפני ימינה, תפני ימינה. למה אני צריך לפנות ימינה? כי אומרים לך, מפה זה יותר קצר, יותר דרך, טובה יותר. אומר, אני לא רוצה לפנות ימינה. מתאים לי להמשיך ישר, ממשיך ישר ונתקע. זה בדיוק המסלול הזה, יש לאדם מסלול, איך הוא בא ועובר את כל ה-70, 80, 90 שנה, איך הוא עובר כל יום את ה-86,400 שניות הללו, בלי, מתי שאומרים לך לפנות ימינה, תפנה ימינה. מתי שאומרים לך, תפנה שמאלה, תפנה שמאלה. מתי שאומרים לך, תתרומם, תתרומם. אבל מה לעשות? לפעמים בן אדם אומר, לא, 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 לא. אני לא רוצה, אני רוצה לעמוד כאן, אני רוצה לעבוד ככה. יש בגמרא במסכת יבמות, דף קוף כף א' עמוד א', הגמרא מספרת על אמר רבן גמליאל, פעם אחת הייתי מהלך בספינה, וראיתי ספינה אחת שנשברה. הוא אומר, אני הייתי בספינה, מולי בים אני רואה עוד ספינה. והייתי מצטער על תלמיד חכם שבא. וואי, מסכן, טבע במה בים. ומי היה אותו תלמיד חכם? רבי עקיבא. זאת אומרת, רבן גמליאל היה בספינה אחת, רבי עקיבא בספינה שנייה, פתאום רבן גמליאל רואה שהספינה של רבי עקיבא טבעה. וכשעליתי והיבשה, הגיע לבית המדרש, רבן גמליאל אומר, וואי, איזה הספד עכשיו, נעשה רבי עקיבא. אי אפשר לעשות אפילו לוויה. אכלו אותו הדגים, המסכן, הוא חושב, פתאום בא וישב ודן לפני בהלכה. דרך אגב, זה סתם, אני... אדם צריך לדעת. מה קורה לבן אדם אחרי טראומה שהוא, שנשברה ספינתו בים והוא טבע והיה צריך לשחות את החוף? עד החוף. הוא מגיע, נרגע, לוקח לו 3 ימים לנוח, קצת ויטמינים, חיזוקית, קצת קריות, קצת צמיחות, קצת מספר לכולם, איך שחיתי, נכון? רבי עקיבא,
בא וישב ודן לפניי בהלכה. לא מספר חוויות, לא כלום. מה קרה? אמרתי לו, בני, מי יהיה לך? אני יודע שאתה שם, ראיתי את הספינה טובה. אמר לי, דף של ספינה נזדמן לי. אומר, הספינה התפרקה. לקחתי קרש בין הרגליים, בין הידיים, עשיתי מזה כמו קייק, וכל גל וגל שבא עליי נעינתי לא ראשי. הגיעו הרבה גלים, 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 גלים. כל גל, נעינתי לא ראשי. הכנסתי את הראש עם הקרש, בתוך הגל, יש גלים 4 מטר, 5 מטר, באוקיינוס יש 10 מטר. אפילו יותר. מה אתה עומד? לא, אני עומד פה. אתה עומד פה ככה, אתה תטבע. אומר, הורדתי את הראש, התכופפתי, התכופפתי, עברתי את המסלול, עבר הגל מעליי. זה הדרך הכי טובה, להתמודד עם גלים. מכאן, אמרתי באותה שעה, מכאן אמרו חכמים, אם יבואו רשעים על אדם, ינענע לו ראשו. מה זאת אומרת? מגיעים רשעים, רשעים, זה לאו דווקא אנשים רשעים. זה גם מקרים של רשע, שיכולים להפוך את האדם לרשע, אם הוא חוטא בהם, אם הוא נוקם, אם הוא נותר, אם הוא כועס, אם הוא מדבר לשון הרע. או אנשים פיזיים רשעים, מה יעשה איתם? ינענע לו ראשו, יוריד את הראש, יוריד... אל תעמוד ככה, אל תעמוד ככה חזק. מה שאתה יכול לבוא ולהעביר, תעביר, תעביר, מעביר ראשון ראשון. מה זאת אומרת להעביר? להעביר זאת אומרת לא לעמוד על המקרים שקיים. יש משפט כזה, מילה כזאת שקוראים לה באנגלית, next. מה זה? אבא, קרה משהו? אתה לא חייב עכשיו לבוא ולחפור ולהיכנס, רגע, הגל הזה שהגיע אליי, הוא חוות בי פה, והכאיב לי פה. ואדוני, עזוב, אמר על זה רבי מאיר שפירא מלובלין, דבר נפלא. אומר, איך יכול להיות היה לרבי עקיבא את הכוח הזה? כל גל וגל נהנתו לו בראשו. אז הוא אמר על דרך הדרוש, מה הזדמן לו? הזדמן לו דף של ספינה. הוא אמר על דרך הדרוש, דף של ספינה זה דף, דף הגמרא, דף היומי. אומר, אדם שיש לו דף של גמרא, כל הבעיות והעצבים והדברים שמגיעים אליו, יש לו כוח לבוא ולהוריד את הראש, והם עוברים מעליו. אבל אדם שאין לו את הדף, אז כל היום הוא מתוסכל. אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, עצבנו אותי, מכרו אותי, לקחו אותי. אין לו כלום, אין לו כלום. וכל גל וגל שבא עליי נהנה לי בראשו, נהנתי לו ראשי רק בגלל שהיה לו את הדף הזה. בדרך אגב, זה קשור לפרשת שבוע. פרשת שבוע, אנחנו פרשת וישב. יוסף מתמודד עם הדברים הקשים ביותר שעובר נער בן 17. ולא מקפיד כלום על האחים. אם נסתכל אחר כך, פרשת מקץ והיגש, פרסוף פרשת והיגש, לא רק זה, מחזיר להם טובה, תחת רעה, כי למחיה של החני, איך יכול להיות? איך יכול להיות, ריבונו של עולם? מכרו אותך, המללו אותך, הרסו לך את החיים, את כל החיים. 12 שנה בבית סוהר, בגללם. כי למחיה של החני אלוקים לפניכם, בסדר. אבל מה התשובה? כי בן זיכונים הוא לא. מה זה כי בן זיכונים הוא לא? יעקב אבינו היה את הרב המובהק שלו. כל הזמן היה מלמד אותו תורה. ברחקים הוא לא, אומר התרגום. מה זה בן זיכונים? בן החכם שלו. זה תלמיד חכם. בילד בן 17, אבל הוא תלמיד חכם. אז הוא עסוק בתורה. אז מוכרים אותו, אז יש לו התמודדות, אבל יש לו את הדף הגמרא שנותן לו את הכוח לבוא ולהתמודד בכל גל וגל שבא עליו. אז במילא, הוא פחות סבצנר, עשו, לא עשו. הרב שח, זכר צדיק לברכה, אמר פעם, לאחד מהרבנים שלמדתי אצלו, הרב ברוך בר ליבוביץ', אמר לו, עשו קבלת קהל, הוא אמר לו, שב לידי. היו נכנסים לפעמים מאות אנשים ביום לרב שח. אחד נכנס, אחד יוצא, אחד נכנס, אחד יוצא, אחד נכנס, אחד יוצא. היה איזה ערב אחד שנכנסו אצלו 100 אנשים. כולם היו אברכים, 100 אברכים. זה מתלונן שלום בית, זה מתלונן בריאות, זה מתלונן פרנסה, זה מתלונן חינוך ילדים, זה מתלונן כל הבעיות ביחד, זה מתלונן צרות, זה מתלונן מחלוקת, זה הראש כולל זרק אותו, זה הוא רוצה לפתוח כולל אלוקים. כל כך הרבה צרות. עכשיו, הבחור הצעיר הזה, שאז היה בזמנו צעיר, רצה ללכת, לא יפה לשבת ליד הרב שח לשמוע את הבעיות של כולם. הרב שח לא נתן ללכת, אמר לו, שב פה, אתה צריך לשמוע. אחרי כל עם שבאו, שעה ארוכה, כולם נכנסו, יצאו, כל אחד ממש. כמה שניות הרב שח פותר לכולם בקדושתו, בתורתו, בגאונותו. הוא אמר לו, אתה יודע מה הבעיה של כל המאה איש שהיו פה עד עכשיו? שהם לא יודעים 5 דפי גמרא בעל פה.
10 דפי גמרא בעל פה. אם הם היו יודעים, זה היה עוסק להם את הראש. זה היה תופס להם את הראש, זה היה העסק שלהם בתורה, לעסוק בדברי תורה. לא היה מפריע להם כל השאר הדברים. ויש לזה גם פן סגולי. לא רק פן מעשי, כמו שבאנו ואמרנו, שאדם שיש לו תורה, אז הוא יכול להעיף ולסלק את כל הדברים האחרים. יש לזה גם פן סגולי. הקדוש ברוך אומר, אם אתה תרוד בעמלה של תורה, אז אני אגיד לך, בסדר, תתעסק בזה. אם אתה בוחר להתעסק בשטויות, להתעסק בכאבי ראש, להתעסק בפועלים, להתעסק בעניינים, אשתי אמרה לי, לא אמרה לי, לקחה לי, לא לקחה לי, הכינה ארוחת בוקר, אכלה לי את ארוחת בוקר, הילד, בסדר, תתעסק בזה, תתעסק בזה. אם אתה רוצה להתעסק עכשיו בקושייה, בגמרא, איך להבין למה אמרו ככה, אז תתעסק בזה. תבחר את הקושי שיש לך. איזה קושי אתה רוצה? כל המקבל על עצמו תורה, מעבירים ינו על מלכות ועל דרך ארץ. וכל זה כלול בתוך דברי החזון איש. דקדוק הדין ושמירת השולחן ערוך הם יותר נוחים ויותר מועלים לתיקון המידות בדרך כלל. כי כשבן אדם צריך לבוא ולהגיע לרמה הגבוהה הזאת של דקדוק הדין ושמירת השולחן ערוך, הוא צריך וחייב ללמוד את השולחן ערוך. לא עם הארץ חסיד. וכשבן אדם לומד, אז במילא קודם כל זה יבוא ויגרום לו את הנקודה הטובה ביותר. איך לבוא ולשפר את המידות שלו, למה? כי התורה מלמדת את האדם איך לבוא ולהירגע. זה כמו מים על אש. התורה נמשלה לאש, נמשלה למים. יש בן אדם שהוא בעצמו רותח, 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 אז צריך להרגיע אותו על ידי מים, אז המים מרגיעים אותו. יש בן אדם הפוך, הוא יותר מדי קר, הוא יותר מדי קר בעניינים של עבודת השם, אז התורה מבעבעת אותו. הלא כל דברי כאש נאום השם, לפעמים ככה, לפעמים ככה. אבל הדבר הזה, הלימוד התורה, יחד עם העבודה העצמית, עוד יוסיפו להיות מזור. מזור זה תרופה ורפואה לכל מידה מושחתה בדרך פרטי. כמו הרגל סבלנות המרפא לכעס וקפדנות. כשבן אדם יש לו סבלנות בדברים הללו, אז זה מרפא לכעס וקפדנות. סופר, היה אדם אחד שקיבל על עצמו לא לכעוס ולכעס. עד שהוא צריך ללבוש את חליפת הכעס. היה לו חליפה מיוחדת בארון למעלה, קיבל על עצמו לא לכעוס עד שהוא לובש את החליפה. זה היה חליפה שלוש חלקים. מכנסיים, וסט וג'קט. כל פעם שהוא היה צריך לכעוס, היה צריך לבוא ולעלות עד למעלה, בשביל לבוא ולמצוא את החליפה, עד שמנקה אותה מהאבק, עד שלובש את המכנסיים, עד שלובש את הווסט, עד שלובש את החליפה, כבר יצא לו החשק לכעוס. בסוף נהפך לאדם הכי רגוע בעולם. למה? הוא ידע איך לבוא ולהרגיל את עצמו לסבלנות, שזה מרפא לכעס וקפדנות. הרגל הזריזות מרפא לעצלות ואדישות. אדם שמתרגל להיות זריז, להיות זריז, להיות זריז. כמה שהאדם יכול להיות זריז. בענייני עבודת השם יהיה זריז. מה שאתה יכול לעשות היום, אל תעשה מחר. מה שאתה יכול לעשות מחר, אל תעשה מחרותיים. במיוחד בענייני תורה. למה? היצר הרע תמיד אומר לאדם, אתה יודע מה, תהיה רב עוד 20 שנה, תהיה רב עוד 30 שנה, עכשיו תעבוד, תעשה קצת כסף, תעשה פרנסה, תעשה דברים. עזובנו, בשביל מה? גם הרמב״ם היה רופא, גם רבי יוחנן היה סנדלר. עזוב את כל הדברים הללו. אני תמיד אומר, רבי יוחנן הסנדלר, לא קראו לו הסנדלר רבי יוחנן. קודם היה רבי יוחנן. קודם הוא השקיע בשביל להיות רבי יוחנן, אחר כך גם עשה דברים. אז אחרי שאתה גם תהיה רבי יוחנן, אין בעיה, שתהיה גם סנדלר. אז זאת אומרת, הנקודה הזאת, שהזריזות היא בעצם אחת הבעיות הקשות ביותר שיש לאדם, שאדם שרוצה לבוא ולהתקדם בעבודת השם. בעצילתיים ממך המקרה. אדם שהוא בעצילתיים, אז כל דבר קוקח לו שעות, כל דבר בעניין, אין לו חדוות היצירה, הוא גם לא מספיק. אז הוא אומר, בשביל מה אני אפתח ספר? בשביל עוד שתי שורות. עזוב אותי, אין לי כוח. אז זה הזריזות. הרגל קבלת הביזיון המרפא לרדיפה אחר כבוד. זה אחד הדברים המופלאים ביותר, שדרך אגב, החזון איש בעצמו עמד באין ספור מקרים כאלה. אחד המקרים שהיה לחזון איש עצמו, לא הכירו אותו. זה לא היה התמונות כמו שהיום, שכל ילד יודע התמונה של החזון איש. לא הכירו דבר הזה, את האיש הקדוש הזה של החזון איש. אז פעם אחת הוא הגיע לבית הכנסת, ובית הכנסת הזה היה בית כנסת של אחד מהגבאים הקשוחים ביותר באזור. הוא בא ולקח ספר
הגיע הגבאי, צעק עליו, מה אתה נוגע בספרים? סתם אתה זקן, מוזר, תימוני. טוב, ככה צעק עליו, בייש אותו. הוא החזיר את הספר, אין בעיה, לא צריך. כשהגבאי בא לאסוף צדקה, הוא הוציא שטר גדול של כסף, נתן לו לבית כנסת. הוא אמר, זה הנקמה שהוא נקם בגבאי. מאותו יום, הגבאי כל יום, הוא עצמו היה מביא לו את הספרים שהוא רוצה. מה זאת אומרת? זה עבודה עצמית, איך הוא קורא לו פה, הרגל קבלת הביזיון, המרפא לרדיפה אחר הכבוד. בין לבין מסופר עוד סיפור על החזון איש, הוא היה צריך לעשות הליכה בשביל הבריאות שלו. היה כל יום, היה צריך ללכת חצי שעה בשביל הבריאות שלו. כל יום היה עושה הליכה, ושוב פעם, לא הכירו את החזון איש, לא ידעו שהוא גדול הדור, לא ידעו שהוא עמל עמקן בתורה. אז יום אחד הוא עובר, עבר לידו איזה זקן אחד, אמר לו, תקשיב, אתה סתם כל יום הולך פה כמו משומם, למה שלא תקרא תהילים? לא חבל, חצי שעה אתה מבזבז. כך הוא אמר לחזון איש, אחרי שעמל בתורה 20 שעות ביממה, בלי הפסקה, בלי בריכוז העיון, שהרופאים אומרים לו, אתה חייב לעצור, בשביל המנוחת הגוף והנפש שלך, אז היהודי הזה אומר לו, טוב, החזון איש בסדר קיבל את זה, ו... מאותו יום לא הלך לאותו כיוון שהבן אדם הזה. יום אחד אותו בן אדם שמע על אחד מגדולי הפוסקים, הרבנים הגדולים, הצדיקים, החזון איש. הוא אמר, אני אלך אליו, נסע לבני ברק, בא להיכנס אליו, הוא רואה את הזקן הזה. הוא חשב שהוא עומד בתור. אמר לו, גם אתה עומד בתור פה למישהו? אמר לו, לא, אני פה גר. אמר לו, אתה החזון איש? אמר לו, כן. אמר לו, אוי, סליחה, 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 וואי. ראיתי אותך הולך, אמרתי לך, אל תהיה בטלן, לך תקרא תהילים כל יום. סליחה, סליחה. אמר לו, למה סליחה? אתה אמרת לי רעיון טוב, התחלתי לעשות את זה, תודה רבה לך. מי עומד בדבר הזה? תגיד לו, אתה יודע, מי אני? אני החזון איש. תגיד לו, קוראים לי אברהם ישעיהו קרליץ, אני אחרי 20 שעות תורה. מה אתה אומר לי לקרוא תהילים? אתה תקרא תהילים, למה? אתה למדת עשירית ממני? משנה את המסלול. לא הולך יותר לעצבן אנשים. אבל מה אתה מתעצבן בזה שאני הולך פה? אני יודע, אל תדאג לביטול תורה שלי. בשביל מה? בשביל מה? וזה הנקודה, וזה הדבר, וזה העניין, שזה נקרא קבלת, הרגל קבלת הביזיון מרפא לרדיפה אחר הכבוד, כי המדקדק במעשיו קונה קניין אדיר וחזק לאהבה את הדקדוק אהבת עולם. את הדקדוק הכוונה, את המדויקות. ובאהבה זו יבוז את כל העומדים לנגדו. אף שהמתנגדים האלה הם אהוביו מנוער. אדם שאוהב לדקדק במצוות, לדקדק בכל דבר, אפילו אם יש מישהו שאהוב שלו, אבל הוא יותר או יאהב לדקדק במצוות. יותר יאהב לדקדק בלימוד, יותר יאהב לדקדק בעניינים הרוחניים שיבואו וירוממו אותו ויעלו אותו לדרגה גדולה. אף שהמתנגדים האלה הם אהוביו מנוער, רצונן לומר, חבר מידות הרעות אשר השתעשע עליהם בימי נעוריו. הוא אומר, יש לאדם את החברים הכי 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 טובים. זה המידות הרעות, מה שהוא נולד. עיר פרא, אדם יוולד, אדם נולד, עיר פרא. אדם נולד, עיר פרא ברמה כזאת, שאי אפשר לבוא ולהבין כמה האדם עיר פרא. ואם האדם לא מתקן את המידות הללו, אם האדם לא משנה את המידות הללו, המידות הללו נכנסות באדם בצורה אכזרית ובצורה נוראה, ומגיעה לדברים קשים ונוראים. ואם אנחנו נתבונן, אומר החזון איש כאן בא ומגדיר את המידות הללו כחברים. למה חברים? כי בדרך כלל מה חברים רעים עושים? חברים רעים, התפקיד שלהם, הם באים, מבלבלים את האדם, אומרים לו תבוא איתנו, יהיה לך כיף, אתה תהנה, אתה תהיה מאושר, אתה תהיה שמח, אתה. בסוף רק שתופסים אותו וגומרים לו את החיים. זה בדיוק המידות הרעות. כדי שאנחנו נבין קצת טיפה מה זה מידות רעות, יש בתלמוד ירושלמי, במסכת מגילה, בפרק א', הלכה י'. הירושלמי בא ושואל, זה גם מובא בתלמוד ירושלמי ביומה, פרק א', הלכה א', וגם בהוריות, פרק ג', הלכה ב'. הירושלמי שם מדבר, מה הדין כהן גדול שנמצא לו פסול ביום הכיפורים? לפעמים יצא ממנו טומאה, נטמא, או כל דבר אחר. אז מה עושים? ממנים לו כהן אחר תחתיו.
שואל הירושלמי, מה מייחדין לאימה? האם אפשר שהם ישנו ביחד, הכהן הישן עם הכהן החדש? יהיו ביחד, באותו חדר. הרי מפרישים כהן, יש לו חדר מסוים, ששם הוא נמצא, הכהן הגדול. עכשיו הוא קיבל תומה, הוא זהו, הוא לא יכול יותר לעבוד. האם אפשר לבוא ולהכניס אותו לחדר הזה, גם את הכהן החדש? שהוא אמור לעבור תחתיו ביום כיפור. מה אתה אומר? אפשר להכניס אותו לחדר או לא? למה לא? למה לא? אבל למה לא להכניס עוד כהן לחדר? אומרת הגמרא, פחד אלוקים. כן, אז יהיו ביחד. למה לא להכניס את השני? אומרת הגמרא ככה, משה, משה זה לשון שבועה, דיינון מייחדין לדהוקתילה. אם הם יתייחדו ביחד, יש חשש שהכהן הגדול הישן ישחט בלילה את הכהן הגדול החדש. יערוג אותו. ביום כיפור. בבית המקדש. לפני בית המקדש. לפני שהוא הולך להיות כהן הגדול, זה שהולך להיכנס לקודש הקודשים פנימה. למה אומר פה הפני משה? תשמע. אם היו מייחדים לזה אמו, בוודאי יארגנו. לא, ספק. ספק. לא ספק. בוודאי יארגנו. שאינו יכול לסבול ולראות את הצרה שלו בצידו. הרבה אנשים מתפלים, שומעים דקירות, בחורי ישיבות, כן קיים, לא קיים, איך יכול להיות, מה קרה? הנה פה כהן גדול. אם הוא לא עובד על המידות שלו, לא משנה כמה כהן גדול, הוא יכול להיכנס לקודש הקודשים, הוא יכול להגיע לדרגות הגבוהות, אבל הוא לא יהיה מסוגל שמישהו ייכנס לתפקיד שלו. עד כדי כך שהירושלמי קורא לזה, דיינון מייחדין לדאוקתילי, מייחדים לו בוודאי, יש שם, זה ייגמר בקדיש. זה ייגמר ברציחה. רגע, אבל מה אתה מדבר איתי על רציחה? פה מדובר בכהן גדול, לא מדובר באיזה אחד מתחיל. אין מה לעשות, זה בדיוק מה שכאן החזון איש בא ואומר לך, אם אתה לא מתרגל, אז אתה חבר של המידות הרעות שהשתעשת עליהם בימי נעוריך. איך תעזוב אותם? וקרוב הדבר, אותת, וקרוב הדבר לומר כי דקדוק הדין, הוא הדרך היחידה לתיקון המידות, כי בבחינות אחרות, המצווה להתרחק מניסיונות, ואין שווה לאדם לחפש ניסיונות כדי להתרגל בתיקון המידות. ועד רבה, החובות המסריות שלא להיכנס למקום שעלול לבוא לידי ניסיון. כמו שאדם נזהר שלא לעמוד במקום סכנה. כמו שאמרו בשבת למד בית עמוד א', לא יעמוד אדם במקום סכנה. ואם בסכנת הגוף כן, כל שכן בסכנת הנפש. וגם במידות דרך ארץ כן, שנכנסים לעסק בספק השקול של רווח. והפסד בזמן שההפסד הפסד עולם, אף שהרווח רווח עולם. אומר כאן החזון איש, איך האדם ידע האם הוא באמת כבר בדרך של תיקון המידות? זאת אומרת, איך בן אדם למשל ניגח דוגמה, ידע שהוא באמת שומר את העיניים? אם הוא כל היום יהיה בבית המדרש, הוא לא יכול. מה הוא ילך עכשיו? לתל אביב? ויראה אם הוא משתלט או לא משתלט על עצמו. איך בן אדם יודע שהוא באמת שומר על הצברית? איך האדם יודע שזהו, שהוא באמת נרפא מהנגע הזה של האימורים. מה יגיד, אני אלך לווגאס, תן לי שבוע להסתובב פה, לראות אם אני לא מאמר, סימן שנרפאתי. אומר, מה אתה מכניס את עצמך לסכנה? אומר, הרי אפילו בסכנת הגוף, אסור לאדם להכניס את עצמו לניסיון. אדם אסור לו לעמוד במקום סכנה, בסכנה רוחנית. אומר, ואפילו את ממונו, אדם בענייני דרך ארץ, להכניס את הכסף להשקיע או לא להשקיע. אתה אמר לו, תקשיב, בונה, זה לא נורמלי, ההשקעה שלך אתה תפסיד יותר משתרוויח. זה 90% סיכון, עזוב. אז הוא אומר, אז איך את האדם עצמו? איך האדם עצמו יכול לבוא ולדעת? יש לי עירת שמיים, אין לי עירת שמיים. יש לי, אני מספיק ברמה רוחנית כזאת שאני רצוי לפני השם או לא רצוי לפני השם. אין לו דרך. אומר, מה הדרך הטובה? דקדוק הדין. זה הדרך היחידה לתיקון המידות. כשבן אדם מדקדק, הוא בודק את עצמו. רגע, למדתי אתמול את ההלכה הזאת ככה. למדתי את ההנהגה הזאת ככה. למה אני מחפף? אז אני רחוק. למדתי את הדרך הזאת ככה. למדתי את המידות האלו ככה. למדתי שצריך להיות וטרן. למדתי שצריך להעביר על המידות. למדתי שלא צריך להיות קפדן. למדתי שצריך לא לדבר לשון הרע. למדתי שצריך להתמיד תורה. אז למה אני עכשיו לא עושה את זה? זה הסרגל שאדם יודע איך לבוא ולבדוק את עצמו.
כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא, בדף פ"ה עמוד א', על רבי זרע. רבי זרע היה לו בדיקה אחרת. הוא לא היה בודק את עצמו בדקדוק הדין. איך הוא היה בודק את עצמו? מדליק תנור פעם בחודש. עם אש. יושב בתוך התנור. אם הוא נשרף, הוא היה יודע, אני לא צדיק. אם הוא לא נשרף, סימן שהוא צדיק. הבודק, האם האש על הגיהנום? האם האש על הגיהנום שתשלוט בו או לא? כל תלתין יומע ובדיק נפשי. שגר תנורה, סליק ויתיב בגבה, ולא אבשלתי בנורה. כל חודש, בדיקה בראש חודש. יש בן אדם שלפעמים הבדיקה שלו זה לפי הכסף שנכנס לו בעשירי. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, כמה המשכורת קיבלת. יש בן אדם נכנס, נכנס לו מינוס בעשירי. סימן שהחודש צריך עיון. אבל הוא, רבי זרע, מה היה עושה? מדליק תנור, יושב בפנים. לא נשרף. לא נשרף. למה? קודש קודשים. עד שחכמים באו והסתכלו עליו, נתנו עיניהם בו ונשרפו לרגליים. במאז הוא היה נכה. קרי לק תין חריך שקה. הקטן שנכרחו רגליו. זה היה הביטוי. כי חכמים לא אוהבים שבן אדם בא ועושה דברים מוזרים, דברים כאלו, אפילו, אפילו אם אתה עושה את זה כדי לבוא ולבדוק את עצמך בכל העניינים הללו, צריך לבדוק בדרך שהחזון איש אומר, בדקדוק הדין, דקדוק המידות, לא באופן כזה שהאדם ידליק תנור ויתחיל לשבת בו. אז לכן חכמים חלקו עליו בזה, ונתפס. אבל כאן בא מלמד אותנו החזון איש, איך אדם יבוא ויבדוק את עצמו במידות? אם האדם לא למד מוסר, הוא אף פעם לא יבוא ויבדוק את עצמו. איך האדם ידע שהוא לא טוב? הרי אין אדם רואה חובה לעצמו. הוא בטוח שהוא הבעל הכי מושלם, שהוא הבא הכי מדהים, שהוא הלמדן הכי גדול, שהוא החכם הכי גדול. וכן, אני לומד בסדר, אני בסדר, וגם לפעמים יש לו איזה מחשבות, אולי אני לא מספיק בסדר, זה רק מכיוון שהוא ראה מישהו יותר טוב ממנו, או ששמע על מישהו יותר טוב ממנו, אז כי קנאת איש מרעהו, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל ככה, בסך הכל הכללי, כן, אני בסדר, אני משתדר, אני טוב, למה לא? אני, מה אתה רוצה? אבל זה בדיוק הנקודה, אומר, אם אתה לא תבוא ותדקדק בדינים, לא תבוא ותלמד כמה שיותר, אז אתה לא תגיע לעולם לדרך היחידה לתיקון המידות. נסיים, היום הגיע איזה רב, תנית חם אחד, שיצא לי לדבר איתו, הוא אמר לי, וואי, אל תשאל, אמרתי היום לאשתי, אני לא יודע כלום, שום דבר אני לא יודע, כל התורה, כמה התורה גדולה, כמה, ברוך השם, גבר רבא, תנית חכם, דיין וראש כולל, ומוסר שיעורים, ויש לו תלמידים, וכולי וכולי, והוא כולו מתמרמר, כמה אני לא, אמרתי לו, ככל שכואב יותר לך על זה שאתה לא יודע, סימן שברוך השם יש בך יותר תורה. למה? כי אדם שאין בו תורה לא כואב לו. וסיפרתי לו את הסיפור הזה, שמרן הרב עובדיה, פעם אחת הגיע אליו, אז נשיא המדינה, שמעון פרס, ביום כיפור, לבוא ולעשות את התפילות, וחג עם הרב, והיה שם גם את הבן שלו, הרב דוד יוסף, ובאו והרב, ומה תמיד היה בוכה, בביטלנו תורתך ימים ולילות, כמה הרב היה בוכה, ביטלנו תורתך ימים ולילות. שאל אותו שמעון פרס, את הבן שלו, של הרב, את הרב דוד, מה אבא שלך עושה בלילה? מה הוא בוכה כל כך ביטלנו תורתך? הוא לא לומד? הוא לומד כל היום, 20 שעות ביממה, כמה שעות שהוא יכול, עד כלות הכוחות, מה הוא בוכה ביטלנו תורתך ימים ולילות? הוא לא הבין את זה. מה תסביר? הוא אומר לו, כן, הסברתי לו, ככל שהאדם יותר לומד, ככה הוא יותר מצטער על השניות, על הדקות, ושמעון פרס לא הבין. למה הוא לא הבין? כי הוא לא לומד בכלל. לא כואב לו כלום. הוא לא בוכה, לא בביטלנו תורתך, ולא בגזלנו, ולא בנאפנו, ולא בכלום. זה בדיוק הנקודה. ככל שהאדם יותר לומד, יותר יודע, כמה צריך לדקדק, כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם סובביו, כמה הקדוש ברוך הוא יותר מתחבר לדבר הזה. של הצדיק, הקדוש ברוך הוא אש אוכלה. כשאדם לומד את התורה, זה אש שמתחברת לאש הגדולה. וככל שהאדם מרגיש את האש הגדולה הזאת, ככה הוא רוצה שהיא לא תיפרד, היא לא תיפסק ממנו. אז כל הפסק הכי קטן, זה מפריע לו. הר"ן, רבנו ניסים, בדרשות הר"ן, בדרוש שישי, הוא אומר משפט מבהיל. הוא אומר ככה, איך רבי חנינא בן דוסא, הגמרא מספרת עליו בברכות, בדף למד ג' עמוד א', שהיה שם הערוד, שהיה ממית הבריאות. באו ואמרו לרבי חנינא בן דוסא, נתן עקבו על חורו ונשכו ומת. אמר להם, ראו שאין הערוד ממית אלא החטא ממית. אומר, למה זה ככה? אומר, כלל, תדע לך. חוליי הנפש סיבה לחוליי הגוף. כי הנפש הבריאה תדחה הסיבות הממיתות כולם. אומר אדם שיש לו שלמות הנפש, מה זה שלמות הנפש? הכוח הרוחני. הוא משלים את הנשמה, שום מחלה לא תוכל לבוא ולשלוט בו. לכן רבי חנינא בן דוסא שהוא היה מושלם,
מכניס את הרגל לתוך החור של הנחש. הנחש מקיש אותו. כלום. למה? חוליי הנפש סיבה לחוליי הגוף. הנפש הבריאה תדחה את הסיבות הממיתות כולה. וזה בעצם, הוא בא ואומר שהאדם צריך לדעת שאפשר להיות כמו רבי חנינא בן דוסא לפי המושגים שלך, לפי הדרכים שלך, כל אחד ואחד לפי הכלים שלו. כי רבי חנינא בן דוסא היה לו נפש גדולה, אז הוא היה צריך למלות אותה הרבה. לך יש נפש קטנה, אם אתה תצליח למלות אותה הרבה, לפי הכמות שלך, אז אתה תצליח לשלמות הזאת. וזה בדיוק הנקודה. וזה מה שמתקיים. אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. השם יזכנו, זכה להגדיל תורה ולהדירה, זכה לעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, ישכילו ויצליחו, יזכו לעשות כאלה וכאלה, הרדיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.